לא אבקש את ידך, שר יוסי בניי. ריקוד זוגות, רגליים חיצוניות, חיזה רגילה. צעד עלה, 3, 4, צעד 2, עלה, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה. משקל, פתיחה, החלפת מקום בלי סיבוב של הבן, סיכול מצד לצד, החלפה, הבת לפני הבן, ושוב הסדוב להחלף מקום. חלק הראשון חוזר במנוגד. 1, 2, עלה, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה. תח, סכל, החלף מקום, סיכול מצד לצד. בפעם השנייה אנחנו עוזבים ידיים, סיכול ופנים אל פנים לחלק השני. הצידה צ'ה צ'ה, הצידה צ'ה צ'ה, מים מים, כתף ימין, כתף שמאל, נגיעה, כתף ימין, כתף שמאל, נגיעה, נפרדים 2-3, לא אבקש את ידך, לאחור כורך, מיד משחרר, ריבוע, 1-2, פנימה, פנימה, 1-2, חוצה, חוצה, אל הבנות, אל הבנים, מתיחה, ומהתחלה, 1-2-3-4, 1 לפנים לאחור, החלף מקום, סיכול מצד לצד, חזרה, ובן עובר למעגל החיצוני להתחלה. אהובתי בשם מיליון, תלילה לילה לילה לילה. פעם השנייה אנחנו עוזבים ידיים, וכפיפה, פנים אל פנים, צ'ה צ'ה, לאחור. מים מים על הקו, בנות כתף ימין, בנים כתף שמאל, פנימה והחוצה, יד ימין ליד ימין, לאחור מתיחה כורך, משחרר, ריבוע 2, צעד צעד, ריבוע 2. אל הבנות, אל הבנים, מתיחה, ומהתחלה כל הריקוד, לא אבקש את ידך. אהובתי בשם עליון, אל נא נרצח את קופידו, במו ידינו. רבות מדי האהבות שכבר נבלו בלבבות של ידידינו. על כן בשם כל הקדושים אני דודף, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. את הפירות האסורים, אל צנצנות השימורים, אל נא תשליחי. הם יאבדו את כל כוחם, וצבעיהם וניחוחם, אם לא תשגיחי. על כן בשם כל הקדושים אני דודם, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. על כן אם לך שלומי יקר, ראשך ניחי על הקר, כך או אחרת, שלא כדין ולא כדת, אהובתי תהי לעד, כי את זוכרת. הלא בשם כל הקדושים אני תודך, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך.